Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. שלום לכולם! שלום לך! תראו עם מי אני כאן! רמי ואורטל דיברו ביניהן, היום נבוא עם כובע ולא נגיד למיכל. תקשיבו, זה גאוני, מי שעוד לא גילה את הפטנט הזה כובע לחום הישראלי, פשוט גאוני. זה מעולה, כי לי השמש על הפנים וחם לי, אז תחבשו כובע. גם סטייל, גם נוח. לגמרי. חכם בשמש, ראש גדול. אין, הדור של היום לא מכיר את זה נראה לי. אז אנחנו עכשיו סופר מתרגשות, כי אנחנו בדרך לפסטיגל. תמיד כשאני אומרת פסטיגל, זה מזכיר לי את פסטיגל פנטזיה, טלולולו. הזמינו אותנו לפסטיגל החדש של 2023, קוראים לו סינג פסטיגל, ואנחנו הולכות לפגוש את כל הקאסט, וזה ממש מרגש. יאללה, בוא נראה איפה... הנה, הגענו! אומייגאד! וואי, הקדמנו. תמיד מקדימות. יאללה, כל אחת תראה את ה-OOTD שלה. זה השם שלי, זה הלוק שלי. אתה באת כי שמעת את השיר שלי. תמשיכי! אל תסובב אותי כי שאין אותי. עוד שנייה, תניה, אקס שלי. השם שלי, זה הלוק שלי. סתם, כל אחת תגיד את הלוק שלה. מיכל מתחילה. אוקיי, אז זה הלוק שלי להיום. זה הלוק שלי. זה השם שלי. וזה הלוק שלי. וואו. רמי לבושה הכי יפה כל הזמן. וואי, רמי סטייליסטית ואורטל גם את. מתוקה. איך נדירות. זה מכנס של 40 שקל. אוו. 40 שקל. עדן בן זקן, איפה את? 30 שקל. 30 שקל. וואי, נראה לי מסתכלים עלינו. עכשיו שאני שמה לב, היה כאן את שבוע האופנה. טאנטאדה. הנה השלט. בוא ניכנס. כולם שלפו את המצלמות. הגענו למופע השקה של הפסטיגל. כאן קורה כל המאחורה. תראו מי כאן. שלום. שלום. שלום, התחפתי. וואי, תראו איך מיכל נראה. את נראית זוהרת. גם מה? הנשים האלה, היוטיוב חי, כן? גם בזכותך. אני כבר לא קיים. לא, אני לא יודעת מה. ביוטיוב אני לא. אני לא מעלה, לא יודעת מה לב, אני רוצה לקנות מצלמה. תגיבו בתגובות לאורן לאב שהוא קיים. אני קיים בטיקטוק ובאינסטגרם, אבל ביוטיוב אני פשוט הוצאתי שיר ומאז כוחותיי נפרדו. אני לא כזה דרמטי, זה... יוצא לי אוטומטי, באמת לא התכוונתי להאשים. לא, לא. זאת השורה שאני אשלח לך. אני אראה לכם קצת את המאחורי הקלעים, ולוג בתוך ולוג. עוד ולוג בתוך... רגע, לא, תורידי איתה. כן, אני באתי להוריד שתיים. פתאום את לא מבינה למה יש מסך שחור. הלו, הלו. עוד מעט כולם יגיעו להתראיין כאן. מלא תקשורת. וזה הפוסטר של הפסטיגל. מה, מה זה? מה זה? מי הם אותנו? מי? אז עד שכל הכוכבים יגיעו, בינתיים קבלו את הכוכבת הראשית. גם אור, אבל גם יש לנו כאן את התאומה שלי, אם אתם זוכרים אותה מהפסטיגל הקודם. אז קודם כל עוצרים אותי ברחוב, אומרים לך, תגידי, נכון אומרים לך הרבה שאת דומה למיכל מצוף, אפשר סלפי איתך? ראינו שהיית שנייה אחת בבלוג שלה, של הפסטיגל, שנה שעברה, אנחנו מזהים אותך משם, ואנחנו גם מזהים אותך מהבלוג בחתונה של אור. יואו. אני לא יכולה ללכת ברחוב. וואו, אני מתנצלת. כי עכשיו עוד יותר לא זוכרים. זהו. זהו, מיכל, תעשי לייזר, מיכל. שלום לאלינוש, שנמצאת במקום הטוב. המקום של כל הנשנושים, זה הנשנושים שיש כאן. מקסוש, איפה הגומי שלך? לא גומי לך, אני תמיד אוכל משהו שהוא לא גומי. זה שוק, הוא כל הזמן אוכל גומי. מלך הגומי, חברים. באמת נחשפת בבלוגים של מיכל. תה. כדור שוקולד. טעם. אומייגאד, אני אעזוב את הנשנושים, כי הגיעו הכוכבים. אני מתביישת לראיין אותם. גם אני מתביישת. התחילו עכשיו לראיין את כולם, מאחוריי אבי. שלנו. קודם כל, אני לא רוצה לשקר, אני לא רוצה לרמת. העין שלי מבצבצת שם. ועוד מעט יתחיל מופע חדש, כי עכשיו יש מופעים. מה נשמע, אושר? מה הדבר שאתה הכי מפחד כשאתה עולה על הבמה? להחליק.
להחליט? קרה לך פעם פדיחה? לא, אבל למה אנחנו מדברים על זה עכשיו? כי עכשיו זה יקרה, נראה? או, חס וחלילה. מה נשמע? מלא! שלום לכוכב שלנו. מיכל מצוב, מיכמיק! שדניאלה צופה לי בוולוגים. חבר'ה, גם אני צופה בוולוגים. נכון. את כל הזמן מסדרת את הארון, והכלב הוא לא הכלב שלך. ולא נפרדת מחבר שלך, את עשית על זה, את יודעת איך נבהלתי שאמרת את זה במוקבנג? וואי, אתה באמת צופה! למה נבהלת אותי? אני ודניאל ככה! ואז אמרת, סתם, מה זה הקליק בית הזה? תגידי לי, מה זה? אתה יודע שגם אני צופה שלך? טוב, הוא יודע את זה. אבל תגיד, איזה פעם זה כבר אתה בפסטיבל? פעם רביעית. וואו! אז אני אומרת, יהיה כאן עשירית. לא, איפה הלכת? הלוואי! הלוואי, אני חושב עכשיו עשר, בטח! מה אתה הכי אוהב לשחק? דמות טובה או רעה? עד עכשיו יצא לך טובה! שיחקתי רוב החיים שלי טובה חוץ מפול ספיד, שהייתי רעה! נכון! אבל רעה זה לא קל, כי אתה צריך תמיד להיות זורף כזה, בעצבני! נכון! יאללה, בהצלחה, תהנה! תודה רבה, מיכמיך! תודה! מה נשמע? מה איתך? איזה פעם זה כבר אתה בפסטיבל? לא, אל תגזימי, פעם שנייה! וואי, כיף. קודם כל, אני קצת יודע למה אני נכנס, אז זה כיף. אבל שמי, תראו. אתה עכשיו משחק דמות טובה, נכון? סוג של, בין לבין, בין לבין. אני אחד מהקולות בראש של נועה, אבל אני הקול הזה שמוריד, שמבאס. איף, איזה ולוג מאפן, איף. הקול הזה בראש שאומר לפעמים, אוף, איזה ולוג מאפן. כל הזמן, זה דמות רע. לא, חצי. אתה אוהב את זה? ברור. ומי החבר הכי קרוב שלך מהקאסט? וואי, לא יודע, יש הרבה חברים קווין. פה. קווין, שורוש. אבי עבור מגיליתי שהוא גם ממש לידי. באמת? מה, ניסה ביחד לפסטיגל. איזה קטע. אז יאללה, נראה אותך על הבמה. בעזרת השם. אז הייתי עדן. למי את הכי קרובה מהקאס? שאלה. כי היה לי פה חיבורים מהממים. נגיד, קווין ואורל זה שני שחקנים שעבדתי איתם וצילמתי איתם בעבר. יוטה זה חבר טוב, יעל גם חברה טובה והיא מהסוכנות שלי. אבי אבוקו ואני כזה, יש לנו את הליין שלנו בפסטיגל, אז גם נוצר חיבור. אז וואלה, כולם. וואלה, מגניב. איזה דמות את משחקת, טובה או רעה? טובה. והיית רוצה לשחק גם רעה? אני מתה לשחק רעה. הופה, אז אולי פסטיגל הבא. תקשיבי, דבר ראשון גדלנו עלייך, על כל הסדרות שלך. אני באמת בוגרת המסגרת ביותר פולנטית. אחת והיחידה, מה זאת אומרת? איזו דמות את יותר אוהבת לשחק, טובה או רעה? טובה או רעה? רעה. אבל למרות שפה אני לא משחקת דווקא דמות רעה. באמת? מה שאת שומעת. האחד והיחיד רמזי. אימאלה, אני מתרגשת. אני משחק את נועה קירל, שהיא הופכת להיות בן. באמת? בגלל שאנחנו נורא דומים גם בשירה, גם בגובה. וואו, אתם באמת דומים אתה ונועה. תמיד עוצרים אותי ברחוב. נועה, מה קרה? מתי גיד על זה כאן? יואו! אז נועה משחקת אותך. קודם כל הסדרה היא עליי, כל העלילה. הפסטיגל זה על נבו אמרני. נכנסים להופעות! מיכל, זה כמו הטיק טוק שם אחד לאחד. יואו, וואי, אני צועקת מרוב שהמוזיקה חזקה. נכנסים בכניסה הסודית. שלוש! תנו למוזיקה לחבר בינינו. השם פה יסוסך! וכמעט פסטיגל שמח! כמה זמן אני חיכיתי לרגע הזה? באמת? באמת, אתה יודע שזה הגשמת חלום בשבילי. אוי, תודה לך. מי יגיד לי מה מותר? מי יגיד לי מה עשו? זה הפסטי טוק שואו! הייתי צופה במופע הכי גדול במדינה וחולמת להיות חלק ממנו, והשנה אני משחקת זמרת בלהקת וויסז. שיום אחד ניגש אליהם מנהל הלהקה ו... סליחה, אני לא אתן לך לעשות כאן כלכלן, בסדר? יעני ספוילרים. אני מגלה שיהודה לוי התראיין לאיזה כתבה, ובלי להתכוון, הוא מלכלך על הזמרת. טוב, כיבוי, אישור, מספיק עם הכלכלנים. אנא! יאה!
רוצה להיות המנחה של הטוקשו. אין שום בעיה, אני המנחה של הטוקשו. בבקשה. כן, אין לי שום בעיה. אתה בטוח? 100%. תעשו הרבה כבוד לאבי! אבי תודה רבה! שתמיד מתעצבן על כל דבר. זה שמאשים את כולם בהכל. זה שתמיד חושב שהוא יודע הכל. טוב, בסדר, בסדר, תפסיקו להסביר. בואו נשיר, מוכנים? כרצימאים, לא אנחנו כל הזמן פה עושים מה שבראש, עושים מה שבראש שלנו. קריזה, יבא קריזה, יבא. לשיר הנושא את כל החברים שלי. קבלו את קאסט סינג פסטיגל 2020. אז אני חזרתי הביתה ואני סופר עייפה. כמו שראיתם, לא הספקתי לראיין את כולם, כי באמת שהיה שם מטורף. היו שם מלא כתבים ותקשורת וחברים, ובקיצור, לא ציפיתי שאני כן אספיק לראיין כמה מהם, אז אני לגמרי אומרת תודה על זה שניתנה לי הזכות. ופגשתי מלא מכם בקהל, ואתם אמרתם לי כאילו כל מיני דברים כל כך חמודים, אז תודה לכולם. ואגב, מעניין אותי לשמוע מי מהכוכבים של הפסטיגל השנה, אז אתם הכי מתרגשים לראות אותו מופיע. וגם איזה פסטיגל הכי אהוב עליכם. אני ממש אוהבת את הישנים. אין, אני גדלתי על הנוסטלגיה. יש משהו בעבר, בישן, שתמיד מחזיר אותי לילדות. אז אם נהנתם מהוולוג, אני מזמינה אתכם להירשם ולהפעיל את הפעמון. אני אשמח שתפרגנו בלייק, ומזמינה אתכם גם לעקוב אחריי באינסטגרם ובטיקטוק. אז זהו, אני הולכת לישון. אז שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש!